תודה לרובן. רובן אחד הקליינטים הקבועים והטובים שלנו בימי חמישי. זה סטייק מצוין. כל יום חמישי, זה שולחן שבניתי אותו רק לרובן, אף אחד לא נגע בשולחן הזה. כשהוא הולך, השולחן חוזר לפינה. זה כבר קרוב ל-10 שנים, פעם הוא בן חדש. ופעם נפתח קבוע, שלישי וחמישי, שלישי ושישי. בעונת כדורסל יום חמישי הוא נפתח, כל יום חמישי במונדיאל, ביורו, אנחנו עושים מבצעים ועובד נונסטופ. שאיפה שפאב לא יסתגר. כאן למשל מנסה להביא את הבירה, עשרות אלפי כרוזים ברחבי הרצועה, התרחקו מאנשי החמאס. ככה צריך לראות קוסבירה עם כתב ראש. נכון לו ראש, נזרק אותו בחזרה למי שמודה. זה הסמל של קרם נבות. כל מי שעובד פה יש לו קבוצה. בכל הכתוב ברמן. שלום. לחי, תודה על הכל דרך. הטריקות קצת יותר שרוף, רק אני וונדן אוהב, אבל על הכיפאק, תודה. דרק, רוצים לברך אותך על זה שאתה פותח לנו את הפאב כבר עוד מעט 30 שנה. אתה מתוק, תמשיך ככה, רק תוריד את המחירים באיזה 30-40%, נהיה מאושרים עד הגז. דרק, רצינו להגיד לך בשם הדור צעיר שיש לך אחלה של פאב, כיף להיות בו, תמיד יש הרגשה ביתית. אז דרק, רציתי להגיד תודה רבה על כל ההשקעה פה בפאב, באמת אחד המקומות היותר מוצלחים בעמק, ונמשך ככה. דרק, רציתי להגיד לך תודה רבה על כל הבירות המגוונות והטובות, על האוכל הטעים, בשם כל הנקלטים, תמשיך עוד הרבה שנים, חוויה חברתית מעולה בפאב, ובאמת כיף גדול, תודה רבה. יעקב הוא בחור מהדור הישן, מהדור שלא התפנק, מהדור הספרטני, שיודע לחסוך, יודע לעבוד, מוסר עבודה מאוד גבוה, ועל אף גילו הוא עדיין מאוד מאוד חשוב לו להיות מועיל ולתרום לחברה, וזה באופן כללי. אמנם הוא לא חבר קיבוץ, אבל הוא משתדל מאוד מאוד לתרום ולהיות לטובת הקהילה. והוא באמת, הוא פעיל בהרבה מאוד דברים. החל בה, הוא שומר לפעמים בשער, במקום שומר שחסר, ואז הוא ממלא פנצ'ר של השמירה, ועובד בשקדים, ותורם לתרבות. וזה מה שאני זוכר, אני בטוח שיש עוד הרבה תחומים, גם בגיר עגלות, גם ברפת הוא עוזר להם. זה מה שאני יכול להגיד עליו, רק דברים טובים. לצלם שם את הענפים שנשברו ומביאים את העץ למצב כזה שהוא יתחזק לכיוון למעלה, שלא יהיה שבירות כמה שאפשר, וזה מה שעולה בגזמות.
כן, איך, יעקב, איך אתה מרגיש בענף? אני מרגיש מצוין, טוב לי. ואני באמת שמח שאני נמצא פה, שקיבלו אותי פה ל... ואני צריך להודות לקיבוץ ישראל שקיבל אותי, וטוב לי מאוד פה. ו... איך הגעת, איך הגעת דווקא לענף הזה? וכשעוד תקווה הייתה חיה, שהייתי חי איתה, חיפשתי ענפים. ואף אחד לא היה מעוניין, עד שפיל קיבל אותי. ואני גם צריך להודות לו שהוא קיבל אותי, ואני ממשיך לעבוד בענף. וכך הגעתי לענף החקלאות, לשקדים. אני השתתפתי גם בנטייה של הזיתים מהיום הראשון. ופחות או יותר, כמה שאפשר, אני עוד מלווה אותו, מה שניתן לי לעשות. יעקב, איך הקשרים ככה של אנשים בתוך הענף? טוב מאוד, בסדר גמור, בתוך הענף נהדר. מסתדרים טוב, אני נהנה איתם, גם לעבוד וגם להיות בחברתם, גם בעבודה וגם מחוץ לעבודה.